שלום, שבוע שלום, שבוע שלום, חברים וחברות, הללויה, ברוך השם, השם ברוך, אמן סלד, אמן סלד, אמן סלד.
שלום, קדוש, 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 אדוני, צבאות, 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 האם סוף אור אל עליון, האם סוף אור אל עליון, האם סוף אור אל עליון, האם סוף אור אל עליון. אדוני רואי לא איך צר, אדוני רואי לא איך צר, אדוני רואי לא איך צר, אדוני רואי לא איך צר. אל נא רפא נא לה לכולם, אל נא רפא נא לה לכולם, אל נא רפא נא לה לכולם, אל נא רפא נא לה לכולם. השמש, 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 רפואה שלמה, רפואה שלמה, רפואה שלמה, רפואה שלמה. אני אדוני רופאה, אני אדוני רופאה, אני אדוני רופאה, אני אדוני רופאה. ברוך השם, השם יברוך, הללויה, אמן סלד, אמן סלד, אמן סלד. בשי אדוני אלוהי ישראל, מימיני מיכאל, ומשמאלי גבריאל, ומפוני אוריאל, ומאחורי רפאל, בעל ראשי שכינאל. Alleluia. Adonai roi lo echsar. Amen selat, amen selat, amen selat, amen selat. שלום, שלום,
Shalom. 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 Shalom.
Thank you.
Shabbat shalom, hallelujah, Baruch Hashem, Hashem Baruch, amen selat, amen selat, amen selat.